חדשות ספורט יום רביעי 19 במאי, היום הפועל תל אביב מול ביתר תל אביב בחצי גמר גביע המדינה בכדורגל. יש להתעדכן בקיום המשחק הזה בגלל המצב הביטחוני. מחר מכבי חיפה מול מכבי תל אביב בחצי גמר גביע המדינה בכדורגל השני. היום ביתר ירושלים בליגת העל מול הפועל חדרה. כאמור היום ביתר ירושלים מול הפועל חדרה. כדורגל. אתמול בליגה האנגלית במשחקים מרכזיים מנצ'סטר יונייטד ופולהאם נפרדו בשוויון 1-1. ברייטון ניצחה 3-2 את מנצ'סטר סיטי. צ'לסי ניצחה 2-1 את לסטר. כזכור, לפני כמה ימים לסטר זכתה בגביע האנגלי ניצחון 1-0 על צ'לסי. כאמור, לפני כמה ימים לסטר זכתה בגביע האנגלי ניצחון 1-0 על צ'לסי, ואתמול בליגה צ'לסי ניצחה 2-1 את לסטר בליגה האנגלית. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.